בהמשך לדברים שנאמרו מקודם, אני חייב איזה מילה להגיד לרב שניאור קרומפינקל, אני מקווה שהוא פה. פעם הראשונה שהוא ניגש אליי, האם אני מוכן להשתתף בפרויקט מכון ההלכה עם כל מה שכלול בזה. בהשגחה פרטית קרה לי פשוט מקרה, שזה מה שהכי דחף אותי להסכים. היה יהודי שהיה צריך לפתור שאלה הלכתית. איכשהו מצאתי את הטלפון של הרב המקומי, עד שהוא ענה לי, עובר שלושה ימים ואני ממשיך לרדוף אחריו. אז כתבתי בעדינות לכבוד הרב היהודי עדיין מחכה לתשובה. אין יחס. עובר שבוע, מן הנכון אני כותב שלהגיד ליהודי טוב, לא טוב, אז הוא כותב לי ככה, תקשיבו טוב. אני לא עובד אצל אף אחד, בטח לא אצלך, ותהיה בריא. את זה אני מוסיף. אני זוכר את עצמי בתור בחור, יש לי שאלה, אתה יכול לקבל תשובה רק בין 2 ל-3. ואם הישיבה לא מאפשרת, וכדומה. את הדברים האלה אני אומר כדי שנבין בעצם מה חולל מכון ההלכה. דוגמה מהיום. מתקשר אליי יהודי ואומר, תשמע, אני צריך תפילין. אני רגיל בדרך כלל שמי שמתקשר זה חבדניק. אומר לי, לא. אז אני שואל אותו, איך הגעת אליי? אז אומר לי, תשמע, א', מכון ההלכה כבר מפורסם. ב', ביררתי עליכם קצת באינטרנט. בדרך לפה לקח לנו איזה חצי שעה להגיע, החצי שעה הזאת הוקדש לו, כי היה קשה לענות לו במה שהוא רצה. שאלה שנייה, מאוד קשה, של רגש, נפש, דברים שבינו לבינה, 40 דקות שיחה. לשנייה רציתי להגיד לה, אין לכם רב במקום? שיפתור את השאלה הזאת, זה לא דבר פשוט. קשה מאוד לענות לשאלות רגשיות בעיקר, שאתה לא מכיר את הנפשות הפועלות. אבל רבותיי, תדעו לכם, שאנחנו שומעים בשנים האחרונות על כל מיני מקרים בלשון עדינה, אני אומר, האם אנחנו נקיים, או אותם אלה שאין להם את הזמן לענות, להגיד ידינו לא שפכו את הדם הזה? שאנחנו שומעים על כל מיני מקרים קשים, למה לא פנו? למה לא שאלו? מכון ההלכה יכול להגיד בצורה הכי ברורה, כן, ידינו לא שפכו את הדם הזה. מכון ההלכה מנגיש את ההלכה 24 שעות, וחבריי הרבנים ודאי יודעים, יש לנו שיחות מכל העולם. היום קיבלתי שאלה מצרפת. מכון ההלכה יכול להגיד בצורה הכי ברורה, חבר'ה, באמת, הרבי יש לו נחת מאיתנו, ולכן זה הזמן.
ברשות כל הרבנים, לבקש, להתחנן, לתבוע מהרבי, שיתגלה תכף ומיד ממש בקרוב.